שלום וברכה, ערב שבת קודש, פרשת צו. צו את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. רבותינו, בגמרא מסכת מנחות דף י' אמרו על הפסוק, זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת. אמרו שכל מי שקורא בתורה עולה לו כאילו הקריב עולה. אם אדם מתחייב להביא קורבן עולה או חטאת וכיוצא בזה, כיוון שהוא קורא בתורה של הקורבן, אז זה כאילו שהקריב קורבן חטאת עצמו, במיוחד בימינו שאין לנו בית מקדש. כל זה נחשב כאילו הקריב קורבן בעצמו, בגלל שעכשיו בעוונותינו אין לנו בית מקדש, ולא קורבן ולא כהן שיכפר בעדנו. אבל כשיבנה בית המקדש, אדם לא יהיה רשאי לבוא ולהגיד, אני למדתי תורת חטאת, אני למדתי תורת עולה, אני יוצא ידי חובת קורבן. לא, זה לא ייתכן. למה? כי הקורבן צריך לעשות אותו בפועל ממש, ולא די בזה שהוא קורא את פרשת הקורבנות. זה הכוונה של התורה. זאת תורת העולה, רוצה לומר ממש, הוא קורא זאת תורת העולה, כשהוא קורא בתורה, בעולה, היא העולה. היא העולה עצמה, עכשיו לא כאילו הקריב אותה. על מוקדה, על המזבח, כל זה דווקא, כל הלילה. לילה מרמז לגלות, הגלות נקראת לילה. אבל עד הבוקר, עד הגאולה, כשתגיע הגאולה, אש המזבח תוקד בו בקורבן ממש, לא יספיק ונשלמה פרים שפתנו, לא יספיק שתעסוק בתורת חטאת או בתורת עולה וכאילו הקרבת. למה? כי כל זה נאמר בתקופת הלילה, בתקופת הגלות. אכן נאמר כל הלילה. אש על המזבח, על מוקדה על המזבח כל הלילה. אבל כל זה עד הבוקר, כשיגיע בעזרת השם מלך המשיח ויבנה בית המקדש, אדם יצטרך להקריב קורבן בפועל. כותב הכלי יקר שהתורה רמזה בפרשה הזאת שלנו על 3 התפילות שאדם מתפלל ביום, ערבית, שחרית ומנחה. על מוקדה כל הלילה עד הבוקר, זה כנגד תפילת ערבית שזמנה כל הלילה עד הבוקר. והאש על המזבח תוקד בו וער עליה עצים בבוקר, זה נגד תפילת שחרית. מה שכתוב אחרי זה, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה, וזאת תורת המנחה, זה כנגד תפילת מנחה. צריך טעם באמת, מה דווקא רמזו 3 התפילות האלה בפרשת העולה? למה דווקא בעולה? אז רבנו בחיי פרשת תרומה כותב שבשעה שאדם עומד בתפילה, והשם ישמור מחשב באבלי הזמן, בכסף שלו, בסחורה, בזהב, כמו שאנחנו אומרים, אלה ברכב ואלה בסוסים, כשרוצים ללכת לעבודה או לעשות עסקים, לוקחים רכב וסוס. אבל אנחנו בשם השם נזכיר חלילה, אם אדם יושב בזמן התפילה ומחשב איזה עסקים הוא עשה או כמה רביע החודש או איזה מינוס הוא נמצא, עליו נאמר, לא תעשו איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב. כשאתם איתי, כשאתם עומדים בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, עם הקדוש ברוך הוא, אל תחשבו על כסף וזהב אשר עמכם. לא תעשו איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב. ולכן בעצם מה שנאמר, זאת תורת העולה, היא העולה. רוצה לומר שהרי ידוע שהעולה באה לכפר על ערעור הלב, כמו שכתוב העולה רוחכם. כך אומר הזוהר הקדוש, איזה ערעור מכפרת? אם הרי בשאר עבירות, הקדוש ברוך הוא לא מצרף מחשבה למעשה, בסך הכל חשב. על כוכך לומר שמדובר כאן בהרהור של עבודה זרה. וכי כל הרהור של אדם, עם ישראל חשוד, בהרהור של עבודה זרה, שבכל יום צריך 3 תפילות כנגד זה. לכן שמח לו הפסוק על מוקדה כל הלילה עד הבוקר, זה כנגד תפילת ערבית. והאש על המזבח תוקד בו וער על העצים בבוקר, זה כנגד תפילת שחרית. ואחרי זה מה שכתוב, אש תמיד וזאת תורת המנחה, זה כנגד תפילת המנחה. למה דווקא ב3 התפילות האלה רמז לפרשת העולה? לכן יובן יפה, שמי שחשב בזמן התפילה חושב על הכסף, על הזהב שלו, על הסחורה שלו, עליו נאמר, לא תעשו איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב. מה זה אם כן? זה עבירה שהשם ישמור של עבודה זרה. כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא בתרא בדף קס"ד עמוד ב', 3 עבירות אין אדם ניצול מהם בכל יום, ערעור עבירה ועיון תפילה ולשון הרע. לכן באה התורה וקבעה את עולה תמיד בכל יום לכפר על העבירה הזאת. וזה מה שהתורה רמזה ב3 תפילות האלה לגבי קורבן העולה, שמכפר על ערעור עבודה זרה. לא תעשו איתי אלוהי כסף, כשאתה יושב וחושב על כסף וזהב איתי ביחד, כשאתה מתפלל איתי, זה דומה כאילו עבדת עבודה זרה. לכן מטרה של 3 התפילות האלה, ובעצם המטרה של הקורבן, הוא מגיע למה? הוא מגיע לכפר על האש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. למה האש הזאת בעצם נאמרה דווקא
לעניין מחשבות. מה העניין דווקא שדווקא בדבר הזה של אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה? ידוע שהאיברים של האדם בשעת היום כשהוא פעיל, אז כל הגוף שלו פועל, הוא הולך ברגליים, בידיים, הראש חושב, אבל כשאדם ישן, כל האיברים נחים ואינם פעילים, אפילו המוח ישן. דבר אחד נשאר פעיל בגוף הוא הלב. הלב פועל תמיד. והמחשבות איכה נמצאות? המחשבות נמצאות בלב, במרכז הלב. הן המחשבות הרעות שבאות במרכז הלב, שהוא תמיד, אני ישנה, אצל הלב כתוב, אני ישנה וליבי ער. אם ניקח את האותיות של הלב, למד, יש לנו את המילוי מ"ד, ויש לנו ב' י' מ"ד וי' זה אותיות תמיד, האותיות הפנימיות של הלב, המילוי של הלב, זה אותיות תמיד. שהלב רומז, שהלב פועל תמיד. אש תמיד תוקד על המזבח, ומכיוון שהאש הזאת היא כנגד, כמו שכותב הזוהר הקדוש, באה לחפר על הרהורים רעים, ההרהורים רעים נמצאים במרכז הלב, אני ישנה וליבי ער, שהלב פועל כל הזמן, ולכן בעצם בא לחפר על העניין של המחשבות. אם על תודה יקריבנו, והקריב על זבח התודה. מה זה? אם על תודה יקריבנו, זה עתיד, והקריב על זבח תודה זה בעבר. ידוע, המדרש אומר, מדרש תהילים על מזמור לתודה, דאמר רבי יוחנן, כל הקורבנות יהיו בטלים לעתיד לבוא, ואילו קורבן תודה אינו בטל לעולם. הרי ידוע שהבניין של הבית שראה יחזקאל זה היה בניין של עתיד לבוא, וגם שם כתוב על קורבנות וחטאות והאשמות. ידוע, הגמרא מסכת יומא בדף פ' אומרת, אמר רבי אלעזר, האוכל חלב בזמן הזה יכתוב שיעורו. מה זה רש"י אומר? מה זה יכתוב שיעורו? שיבנה בית המקדש בימיו, היא תתחדש הלכה שחייב קורבן, אפילו על כזית קטן, לכן יכתוב, זה שיעור שלו. והרי אנחנו רואים שיהיה לעתיד חטאות והאשמות, ומאותה שהתחייבו עליהם בזמן החורבן. אבל שהתחייבו מראש בחטאות והאשמות, זה בטל לעתיד לבוא. אם כן, מה שאנחנו לומדים? שאם על תודה שבא להקריב קורבן, להפוקי חטאות והאשמות שהם לא ניתנו להקרבה, הנה תודה לבד יקריבנו לעתיד, שיקריב מזה לשעבר. לא כמו חטאות והאשמות שבאים על חטא, ולכן תודה לעולם לא תיבטל. וזה רמז בעניין של אדם כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, כמה צריך לשבח את בורא עולם, ולומר תודה על כל דבר שהוא מקבל מהקדוש ברוך הוא, כעניין של התודה או עניין של הכרת הטוב, ולכן קורבן תודה לעולם לא יתבטל. זאת התורה לעולה, למנחה ולחטאת ולאשם. בואו נדקדק מה התוספת שבב שכתוב כאן, ולחטאת ולאשם. אילו בהתחלה לא כתוב זאת התורה לעולה ולמנחה. למה את הדבר השני שהוא וו שצריך להיות לעולה ולמנחה, הוא צריך להיות לבב הסמיכות, וו החיבור, כי אחרי זה כתוב ולחטאת ולאשם, אין בזה תוספת וו. אפשר לומר שהמנחה מדברת על מנחת נסכים, שזה בא ביחד עם הזבח. לכן כתוב זאת התורה לעולה ולמנחה, לא כתוב ולמנחה, אלא זאת התורה לעולה למנחה, שהמנחה באה איתה. אבל אפשר גם לרמוז כאן, חז"ל אמרו בגמרא מסכת מנחות דף ק"י, נאמר בעולת בהמה ריח ניחוח, ובמנחה ריח ניחוח. לומר לך שאחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים. כך אומרת הגמרא. כן, מה שנאמר, זאת התורה לעולה למנחה, מכיוון שהעולה והמנחה נחשבים לפני הקדוש ברוך הוא כאילו קורבן אחד, לכן גם קורבן של עשיר שמביא עולה, וגם קורבן של עני שמביא מנחה שבסך הכל הוא מביא קצת ואין לו, זה נחשב לקדוש ברוך הוא כמו הקורבן של העשיר. לכן זה אחד ולא צריך וו החיבור, אלא הוא בלבד שיכוון את ליבו לאביו שבשמיים. לכן לא צריך וו החיבור כאן, כי זה בעצם עוד דבר אחד, עולה ומנחה, קורבן שהעשיר מביא וקורבן שהעני מביאים, הם מביאים אותם ביחד. אש תמיד תוקד על המזבח. כשאדם רוצה שיהיה לו תמיד התלהבות של הבורא יתברך ולא יכבה ממנו, יעשה תוקד. מה זה תוקד? לשון קידה. מה זה לשון קידה? שיהיה לו הכנעה לפני הקדוש ברוך הוא, יסתכל על הגדלות של הקדוש ברוך הוא בשרי חסד אלוהיו, ואז הקדוש ברוך הוא יעזור לו שהלב שלו יתלהב תמיד. ולכן על מוקדה למזבח כל הלילה, המם של מוקדה הוא קטן. מם מרמז על עניין של מעשים.
כשאדם עושה מעשים, צריך להסתיר אותם, צריך לעשות אותם בסתר, ולא לפרסם אותם לרבים, כי העניין של הצנע לכת עם השם אלוקיך. ובעצם כשאדם מקריב קורבן, הוא מקרב את עצמו לבורא עולם. והנה ראינו, כמו שהעני והעשיר באים ביחד, זה מביא עולה שזה עלה לו הרבה כסף, העני אין לו, אז הוא מביא מנחה, אבל יש ביניהם אחדות, כשהם אחד, שלא אחד בלבד, עמד עלי לכלותנו. וזה בעצם הסמיכות לחג הפורים שעברנו, שהרי ידוע שהמן אמר לאחשוורוש, ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד בכל מדינות מלכותיך, ודעתיהם שונות מכולם, ולמלך אין שווה להניחם. שמעתי וורט מאוד יפה, מה זה לה ולמלך אין שווה להניחם? הרי כל מלך שכתוב במגילה, זה מלכו של העולם. ידוע, הגמרא מסכת ברכות אומרת שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין. מה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא? מי כעמך כי ישראל גוי אחד בארץ. עם ישראל מאוחד, עם ישראל נחשב כאחד, העני והעשיר, בשבילי זה התפילין של הקדוש ברוך הוא אומר. אבל כשיש חס ושלום פירוד בעם ישראל, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, ודעתיהם שונות מכל העם, ודעתי המלך אינם עושים, לא עושים מה שקדוש ברוך הוא ציווה, ולמלך אין שווה להניחם, למלך אין רצון להניח את התפילין האלה. התפילין שהוא מניח שכתוב עליהם מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אבל כשעם ישראל חוזר בתשובה, לך כנוס את כל היהודים, מה כתוב שם? ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר אלו התפילין. כשעם ישראל מתאחד, הקדוש ברוך הוא שמח להניח את התפילין, כי בתפילין כתוב מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. שבת שלום ומבורך.